אז אני סיפרתי, אני מספר לכם, היה פעם אחד מגדולי האדמו"רים, הוא היה צעיר לימים עדיין, אז הוא היה כל בוקר ככה רץ, עובד את עבודת השם, קם מוקדם בבוקר, והולך להתפלל, אז לפני זה הוא הלך לטבול. אז הוא היה קם ככה ב-4 לפנות בוקר ורץ לטבול. איפה לטבול? מה אלה, מקווה של יהוד, עם קרמיקה, עם... יש שלג, שומר את השלג, את הקירח. וטובל. אז הוא רץ, הוא כל בוקר היה רץ על ההר, רץ על ההר במהירות בזק על השלג, מגיע למעלה לראש ההר, שובר את הקירח, טובל, מתנגב, רץ חזרה למטה, והולך לתפילה. היו שם איזה שני משכילים ככה, שראו אותו איך הוא רץ. אז הם אומרים, תראה את הדתי הזה איך הוא רץ. איזה קל רגליים, ואיך הוא רץ על השלג והוא לא נופל. מה זה? אנחנו מתאמנים במכון וכולי, אבל איך הוא רץ ככה? בואו ננסה. אז הם ניסו לרוץ כמוהו, שתיהם נפלו ושברו את שתי הרגליים. בפעם אחת, מה שהוא עושה כל יום. אז אחרי זה שהם מגובסים ככה, שניהם עם קביים, אז הם פוגשים אותו, תגיד, איך זה יכול להיות שאתה רץ כל בוקר ככה ואף פעם אתה לא נופל? אנחנו פעם אחת עשינו ותראה מה קרה. אז הוא הסתכל עליהם ככה בחיוך ואמר להם, אני אגיד לכם את האמת, תזכרו אחים יקרים, מי שקשור חזק למעלה אף פעם לא נופל למטה. אני קשור למעלה, אני מחובר לאבא שלי. רבותיי, אברהם אבינו היה מחובר חזק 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 בקשר אמיץ למעלה. סולם מוצב ארצה, אומנם, אבל ראשו מגיע השמיימה. אומנם הגוף נמצא על הארץ, אבל ראשו, איפה מונח? שמיימה. איפה שאדם חושב, אומר הבעל שם טוב, שם הוא נמצא. לא איפה שהגוף מונח מבחינה פיזית. איפה המחשבה שלך, שם אתה נמצא.